שלום לכולם, יום דרמטי היום, יום שצריך להיות מאוד מאוד ערניים אליו. הכנסת בוחרת היום את הנציגים שלה ללב ליבה של ההפיכה המשטרית, שזאת הוועדה לבחירת שופטים. שלוש אופציות לאיך מתפתח היום הזה. האופציה הראשונה זה שאנחנו ממשיכים כרגיל, 30 שנה עושים את זה, נציג מהקואליציה, נציג מהאופוזיציה. אם זה קורה אנחנו יכולים לטפוח לעצמנו על השכם, אבל להמשיך הלאה. יש ב-20 ביוני את הבחירות ללשכת עורכי הדין, ננצח גם אותם, וסגרנו את הפינה החשובה הזאת. הסבירות לאופציה הזאת היא נמוכה. האופציה השנייה, בסבירות גבוהה, זה שלוקחים משהו שעושים אותו כבר 30 שנה, מחליטים לעשות אותו, נציג מהקואליציה, נציג מהאופוזיציה, אבל גובים עליו מחיר. המחיר יכול להיות סלמי, וצריך לשים לב בדיוק על מה הם הולכים. זה יכול להיות חוק היועמ"שים, זה יכול להיות עילת הסבירות, זה יכול להיות מינויים מזויים לכל מיני מקומות. צריך מאוד מאוד להיות ערניים על איזה מחיר אנחנו משלמים כדי להמשיך כרגיל, וזה נתניהו, אנחנו יודעים לאן הדברים האלה הולכים ואיזה טריקים ושטיקים קורים באמצע. האופציה השלישית שצריך להיות הכי ערניים עליה, עם סבירות בינונית, זה שהם הולכים בכל הכוח ללב ליבה של ההפיכה ובוחרים היום שני נציגי קואליציה כדי להשתלט על הוועדה לבחירת שופטים, כדי למנות נשיא לעליון וכדי להתחיל למלא את מערכת המשפט במינויים פוליטיים. אנחנו לא ניתן לזה לקרות, אנחנו עיניים על הכדור. תשימו לב לעדכונים היום, גם מתקווה, גם מקבוצות אחרות. אנחנו יודעים באיזה אקוסיסטם אנחנו חיים, אנחנו מכירים את כל עולם הקומבינות. יום קריטי למאבק, אני מאמין שיהיה בסדר, אנחנו נמשיך לעדכן. יום טוב.